הולכים לדבר היום על איך לחסוך על מורים פרטיים וללמוד באמצעות AI. זה דבר שבאמת יכול לחסוך לכם עשרות אלפי שקלים, ואם יש לכם הרבה ילדים, אני יכול גם להגיע למאות אלפי שקלים. תלוי כמה מורים פרטיים אתם לוקחים. זה יכול לחסוך לכם, לא רק במורים פרטיים, גם בזמן ועוגמת נפש. בעצם יש לכם פה את הכלי שנותן לכם את כל המענה. אז נתחיל. טוב, אז קודם כל, מה שאתם צריכים זה שיהיה לכם את גרסת התשלום, גרסת הפלוס. מעבירים למצב חושב, כדי שלא יעשה לכם שטויות, אם מדובר בשאלה קצת מורכבת, ויש את מצב סטאדי. אז מצב חושב בעצם בוחרים פה, יש אוטו שהוא מחליט אוטומטי אם הוא חושב או מגיב מיד, ויש את המצב החושב, וגם בתוך המצב החושב יש לכם פה כל מיני רמות. אז אני בוחר את הסטנדרטי, כדי שלא יחשוב לי יותר מדי זמן על כל דבר שאני עושה, ואני מוסיף פה את ה-study mode. אז כמו שאתם רואים, יש פה המון דברים אחרים גם, אבל אני משתמש ב-study mode, יש עוד הרבה דברים ללמוד עליהם פה. אוקיי, הדבר השני שצריך זה שאלה. אז אני הבאתי שאלה שהיא נחשבת בינונית, לא קלה, לא קשה, לרמה של ח'-ט', מספרים של ישנים, מי שזוכר עוד את בני גורן, אלגברה 3. מחירו של מוצר שהיה 20 ש"ח, עלה באחוז מסוים, לאחר מכן ירד מחירו ב5 ש"ח, ואחר כך שוב עלה מחירו באותו אחוז כמו בפעם הקודמת, ואז היה מחירו 25 ש"ח. באיזה אחוז עלה מחירו בכל פעם? טוב, אז נכון, לא קל לכולם השאלה הזאת, אז כל מה שעשיתי כרגע זה בינתיים רק לצרף את המסמך לתוך הצ'אט, ואני שולח לו את זה, אוקיי? טוב, אז יצא מצב שהוא פשוט אומר לי את כל הדרך ואת התשובה, אבל אני בגדול במצב study mode, כן? יש פה ממש את כל הדרך. עכשיו, בגדול, כשאני עושה study mode, זה אומר שאין לי מושג. זאת אומרת, מה זה 1 ועוד P, מה זה אחוז ההתייקרות? אז אני מתחיל לשאול אותו, מה זה בכלל אחוז ההתייקרות? הוא ביקש ממני לעלות על שאלה אחת, הוא כל פעם מבקש ממני לענות על שאלה אחת בלבד, וזה בעצם יהיה ההתקדמות שלי בשאלה. אז אני מדבר איתו, אוקיי, אז הוא אומר לי, אחוז ההתייקרות הוא כמה מתוך המחיר המקורי התווסף. אוקיי, קשה לי גם להבין את זה, מה זה מתוך המחיר המקורי? אני שואל אותו. כל דבר, אני גם יכול להגיד לו, אני רוצה שתתעכב על זה, Ask GPT, אני רוצה שתתעכב על זה. אז אני אומר לו, מה הכוונה מתוך המחיר המקורי? תן דוגמה. הנה, דוגמה, נניח פספסתי בכיתה את מה שקרה, אז נניח שמוצר עולה 50 ש"ח, התייקרות של 20%, אומרת מחשבים 20% מתוך 50, אז זה כמו 0.2. טוב, מי שלא מבין מה זה, אז גם על זה אפשר, אני יכול לשאול למה 20% זה 0.2, כי זה 20 מאיות, נכון? או 2 עשיריות, אבל יש אנשים שלא מבינים את זה. וכן הלאה, ואני יכול להמשיך ככה, ואני אומר לו, טוב, הבנתי, אני יכול ללכת לכאן, להגיד לו, הבנתי, אני חושב שהמשוואה, אז הוא נותן לי פה את כל הדבר הזה, אז הוא אומר לי, שאלה אחת כדי להתקדם, אם נסמן את 1 חלקי P ב-X, איך תראה המשוואה? תראה כך, אוקיי, עכשיו, זה נראה רע, כי זה בעברית, ופה זה באנגלית. אז אני יכול לקחת את זה למקום אחר ולכתוב את זה כמו שצריך, כמו שהוא כותב פה, והוא עושה, ChatGPT עושה את זה מושלם. אז בגדול, כל ההבנה של התלמיד צריכה להיות פה ש1 חלקי ועוד P זה X, אז 1 ועוד P, אני מחליף כל מקום שכתוב פה 1 ועוד P ב-X, ואם התלמיד לא מבין למה שכתוב 1 ועוד P אני שם X, אז צריך להסביר לו מה X יכול להיות לדוגמה, אז בעצם כל השאלות פה, אתה יכול לשאול אותם תוך כדי. יש פה איזו שאלה קצת מסובכת, אני חייב לומר, היא קצת מסובכת למי שממש לא מבין מה קורה פה, לא יודע אחוזים והכל, אבל אחוז ההתייקרות, אז הנה, כששאלנו את הדבר הזה, קיבלנו תשובות. אז אפשר לשאול אותו, סתם שאלה, איך אתה מחליף את 1 ועוד P ב-X? אז לא אגיד לך, X זה בסך הכל מספר, זה 1 ועוד זה משהו עשרוני. הוא ילך איתכם אחורה לכיתה ו', הוא ילך איתכם אחורה לכיתה ג', אוקיי? לשברים, למספרים עשרוניים, הוא ילך איתכם על הכל. וזה דבר שבאמת מורה פרטי, יהיה לו קשה לעשות. אני עושה שעות פרטניות בבית ספר, ולפעמים יש חומר שקשה להשלים, וזה דבר שיכול לחסוך באמת הרבה מאוד זמן. אז אני עונה לו,
אתה אומר לי, כן, זה בדיוק הרעיון, אם x שווה 1 חלקי p, אז כל הדבר הזה זה בעצם. טוב, אז הוא עכשיו אומר לי, טוב, אתה יודע לפתוח סוגריים בעצם, אז כן, אז נניח שאני יודע לפתוח סוגריים, ואני ממשיך איתו. וזה בגדול כל העניין. אתם פשוט יכולים לשאול פה כמה שאלות שאתם רוצים, אבל אתם צריכים להתמקד בשאלות שלכם. אז אני אתן דוגמה לשאלה ממש, שאני יכול לתאר תלמיד שואל אותה, למה דווקא 1 ועוד p? אני לא מבין. אוקיי, אז שאלתי אותו שאלה, והוא מתחיל לענות לי, ואני מתחיל לענות לי במשוואות מתמטיות, ואני לא סובל משוואות מתמטיות, אני מסתבך איתן. אז תפסיק לענות לי במשוואות מתמטיות. אני אשמח אם תוריד קצת את הרמה. אני בכיתה ח' ולא מבין את הדברים. הנה, הוא הולך לאזור של 100, מוסיפים עוד 20 שקלים, זה 20%, 100 זה מאוד קל להבין את זה, אז אם משהו עולה 50 שקלים, 20% מתוך 50 שקלים, זה כמו 50 מ-50. כי 20% זה 20 מתוך 100, כלומר 1 מתוך 5. שוב, אתם יכולים להמשיך פה ולהמשיך. כל אחד, אני חייב להודות שההסברים פה, אני חייב להגיד לו, כאילו, תוריד עוד את הרמה. ובאיזשהו שלב הוא יבין מה הרמה שלי, כן? וכאילו, יש אנשים שגם הרמה הזאת מאוד מסובכת להם, בסדר? אז למשל, יש תלמידים עם דיסקלקוליה ויש כל מיני תלמידים, כן? אז שאומרים לתלמיד עם בעיות חשיבה מתמטית, 20% מ-50 זה כמו 50 מ-50, כי 20% מתוך, זה 20 מתוך 100, כלומר 1 מתוך 5, הוא מאבד את זה. אז אני יכול להגיד לו, משפטים פחות ארוכים, בבקשה. בואו נלך שלב אחרי שלב. אני אוכיח את הנקודה שלי. אפשר להפוך את זה למורה הפרטי המושלם, הוא רק צריך לקלוט באיזה רמה אתם. הנה, הוא מתחיל ללכת איתי שלב שלב. והוא הולך לעקוב אחרי זה. ChatGPT הוא מאוד עקבי. שלב 1, אחוז זה מתוך 100. שאלה 1, כמה זה 10% מתוך 100? הוא ממש מתחיל איתי אחוזים של כיתה ד'. אז זהו חבר'ה, בעצם זה סרטון, ואתם יכולים באמת להפוך את זה למורה פרטי. אני למדתי דברים מטורפים דרך הכלי הזה, שאני חושב שלומדים אותם בתואר שני, ולפעמים בדוקטורט, כאילו הלכתי על עבודות של אנשים שעשו דוקטורט על נושא מסוים, והייתי ממש יכול להבין מה הם כתבו. כל טיפס היה מוסבר בצורה הכי טובה שיש, והוא כל הזמן שאל אותי שאלות, כי כשהוא שואל אותך שאלה, זו הדרך הכי טובה שאתה יכול ללמוד דרכה. זהו חבר'ה, אני הייתי נועם, להתראות.